עוד סרטון פה. בוא איתי, כבר התחלתי. מה קורה חברים? אוקיי. זה אני, דבר ראשון. אם אתם רואים מטושטש, אז זה לא אשמתי. אל תשאיר. הנה, כן, ככה הוא... לא, איך שעשיתי? אני יודע, בן. תאמין לי. תשאיר ככה. אוקיי. הנה, תעביר למעלה. זה הדק שלי. זה הדק של חבר שלי. זה סתם לאתגרים. וזה הדק של דוד שלי. אוקיי? ויש לו אייס וויזרד בפריטס. לבל 2 אייס וויזרד, אם אתם רואים. עדיין אנחנו לא משתמשים, כאילו. כן. ובואו הסתכלו. אז בקיצור, אני הולך לפתוח עוד המון סרטונים של קלאש רויאל. זה לא שלי. ויש לי פה בשביל הערוץ אנחנו נעשה אתגר. אנחנו עושים אתגרים כל יום, כמעט, נראה לי, לא יודע. ואנחנו מתחילים, אוקיי? כן. אז אנחנו... רגע. אוקיי. אנחנו על 6. אוף, זה הדק של דוד עם מישהו שקוראים לו... שביט המלך. מה? מקבוצת הקלאשרים. אוקיי, אנחנו מתחילים בלמברג'ק כמובן. עם מיניון הורדה. ובסרטונים הבאים אולי לא תראו את איתי, אבל אתם תראו. אוקיי. בום! הורדנו אותו. ואנחנו מתחילים להיות פה בטוב. אבל נראה לי שאנחנו נקרא אותו תוך שניות. עוד קטונסקי אולי. מזל שיש לנו מראה לבל 4. ואם נתקע אז נצטרך קצת לעצור, אז... כן, אז אל תדאגו. הכל טוב, והתחלתי לפתוח ערוץ, אז אל תעשו תגובות זה, ואל תעשו המון בוזים, כי אני רק התחלתי, אוקיי? אז בואו סתכלו. אוקיי? אתה יכול לשים חצים. אבל זה לא היה טוב, זה כאילו אפשר להתחיל פוש עם וויזרד. כן, צודק. כי אולי פעם בסרטונים אחרים אתם בכלל תראו את חברים שלי אחרים, כמו ליעד, עמית וכאלה. אוקיי? יאללה. אז בקיצור, הנה, שם לנו אליט ברבריאנס לבל 6, אבל יש לנו את הרייג' אחרי הלמברג'ק, טוב בשבילנו. הוויזרד חזק, לבל 6. חזק, שים חצים. כמו שאתם רואים אנחנו מובילים פה. יש 1216 דמג' בבניין. לא, 56, וזה חיים, זה לא דמג'. לא אכפת לי. דמג' זה מה שמורידים. לא, וואלה. הוא שם לך ספארקי, אוי ואבוי. כן, שים לי עוד. הוא שם לי.